היי חברים, כאן מר שיבולת, עם עוד סרטון פורטנייט. קיבלנו עכשיו פיצ'ר מאוד מגניב שרציתי להסביר עליו קצת. אז קודם כל בואו נתחיל במה קורה עכשיו. מ-8 לפברואר עד ה-22 לפברואר יש אירוע שקוראים לו אירוע אהבה, שהוא תכלס בשביל יום אהבה, שהאירוע קשור לסופורט הקריאטור. אם אתם נכנסים לחנות, יש את סופורט הקריאטור, שאם אתם מכניסים קוד של מישהו שהוא... יכול להיות סופורט הקריאטור, אתם מקבלים את הסקינים הבאים, שזה סקינים ורודים לנשקים ואו לרכבים. חלק מהאירוע הזה כולל גם משהו אחר, אבל קודם כל אם לא שמתם עדיין סופורט הקריאטור, אני אשמח אם תשימו את שלי, זה מאוד עוזר לי, וזה חלק מהסיבה שקיבלתי את הפונקציה הבאה. אז שרתים פרטיים, מה זה שרתים פרטיים בפורטנייט? זה הרבה מאוד אנשים דיברו על זה, אבל אני לא חושב שמישהו באמת הסביר לעומק מה זה שרתים פרטיים. בעיקרון אחרי שאפשר ללכת לאתר של סופורט הקריאטור ולראות כמה תומכים יש לך. כנראה שזה יש גבול אחרי 1,000 תומכים, שאפיק אומרים וואי, הבחור הזה הוא קריאטור גדול. הוא צריך, יש לו הרבה קהל והוא צריך שרתים פרטיים. אז הם פתחו לנו פיצ'ר עד ה-22 לחודש, שלכל מי שיש לו מעל 1,000 תומכים, אפשר לעשות שרתים פרטיים. מה שזה אומר זה אני יכול להיכנס פה לסולו, נשים פה custom options, ללחוץ על זה, ואז אני כותב סוג של מספר, קוד, משהו שהוא יהיה מיוחד בשבילי. אני כותב נגיד 5678123, אני אעשה accept, ואז אני אומר לסטרים שלי, אחרי שאני עושה פה accept ועושה play, אני אומר לסטרים שלי, חברים, המספר הוא 1,2, whatever, whatever, ואז אנשים יכולים להתחבר אליי. כמו שאתם רואים, יש לי עכשיו כפתור של start match, ויש queued players, כלומר כמה אנשים עכשיו משתמשים בקוד הזה. אם אני אעשה סטארט, כל ה-36 אנשים שבקוד הזה, אני לא יודע איך הגיעו 36 אנשים, אבל בסדר, הרבה, אני לא מבין איך כל כך הרבה אנשים הגיעו, אבל כולם התחברו ללובי שלי, וזהו בעיקרון. זה לפי דעתי כל מה שאתם צריכים לדעת על שרתים פרטיים בפורטנייט. שנייה לפני שאנחנו מסיימים את הסרטון, רציתי להגיד לכם על הגרלה ענקית שאני ועוד 9 יוטיוברים עושים, שהיא הגרלה כנראה הכי גדולה של V-Bucks בארץ. אנחנו מגרילים 135,000 V-Bucks, וכל מה שצריך לדעת יהיה בתיאור בלינק בשורה הראשונה. אז זה הכל הפעם. אני מאוד מקווה שלימדתי אתכם משהו, כי זה תכלס משהו שאני באמת לא הבנתי הרבה מאוד זמן איך משיגים, מה קורה איתו, ואיך מתחברים לשרתים פרטיים בפורטנייט. אז אם אהבתם את הסרטון, אתם יודעים מה לעשות, ואם אתם רוצים לעקוב אחריי ולדעת מתי אני מוציא סרטונים חדשים, תעשו סאבסקרייב ותלחצו לפעמון. יאללה ביי!